הכירו את דנה. היא רק בת 16, אבל היא כבר חושבת קדימה. אך מכיוון שחופשת הקיץ מתקרבת, החליטה שעליה לחפש עבודה שמכניסה יותר כסף. דנה מאוד שירותית וטובה בביצוע של כמה משימות. היא גילתה את זה בקיץ שעבר, כשעבדה בבית הקפה השכונתי. יום העבודה החל, ודנה מתחילה לעבוד. גיא מסביר לה ששלושת הימים הראשונים הם ימי התלמדות, ושעליה לעבוד צמוד לנועה. הבוקר הראשון בעבודה, דנה פוגשת את גיא, מנהל המשמרת. לפתע קצר חשמלי עוצר את רצף העבודה. Thank you.